שלום לכולם, כאן כפיר מצוות PC גלקסי, והיום הכר את האפליקציה. בפרק היום אני הולך להכיר לכם אפליקציה ששלחו לי בצור קשר הפעם, אפליקציה לתינוקות שאמורה ללמד אותם איך להתחיל לדבר ככה, לקלוט מילים ואת ההגייה שלהם. לא הייתי בטוח כל כך איך לעשות אותה, אבל בכל מקרה אמרתי שאני אציג כל אפליקציה, ובכל מקרה אפליקציה ישראלית. היא פותחה על ידי ערן לזר, אני חושב שזה השם שלו, והיא מגיעה פה בשתי אפליקציות, יש אפליקציה באנגלית ובעברית. עכשיו אני אכנס לאפליקציה שהיא בעברית, ואני משאיר פה את הסאונד ככה שתוכלו לשמוע, כי זו אפליקציה שמדברת איתכם בעיקרון ומראה לכם איך כל דבר עובד. מככה שהייתי באיזשהו קליק אחד ונסתכלתי, שמתי לב שכל פעם שמתחילים את הסיפור פה הוא קופץ מחדש בצורה רנדומלית, אז ככה שלא יחזור לילד וידע כל פעם מה לעשות, אז כל פעם זה אומר לו משהו אחר. יש לכם קול של בחורה שמדברת איתכם מורה לכם מה לעשות, וגם יש לכם פידבק שכאילו מחזיכים לכם תשובה, כל הכבוד לילד ודברים כאלה. אז ככה זה רעיון מאוד נחמד לילדים, לעזור להם ככה להתפתח ולגדול. אז בואו נתחיל. צעצועים, איפה הכדור? כפיר, בוגר מאוד כפיר. טוב, איפה הכדור? טוב מאוד. טוב מאוד כפיר. איפה הבובה? בובה, איפה בובה? נכון. מסתער, אני מרגיש... איפה מסתער. הרכבת? טוב מאוד. כל פעם היא אומרת גם משהו אחר, ככה שהילד לא... איפה יודע. הספר? נכון מאוד. איפה הקוביות? מה שנראה לי זה הולך לרוץ ככה כל המשחק לדעתי. ומה שהבנתי גם יש להם 70 מילים בערך. היה לי 70 מילים שככה הילד יכול ללמוד. ככה כל פעם וואו. גרפיקה שונה כזאת ובחורה שמדברת. איפה הדובי? איפה הדובי? איזה חכמים! כן, סיפורים ששרות גם. בקרון זה לא אפליקציה. רגע, לא משחקים! או, יש עוד דברים. חדר משחקים. מה עושים פה? אוקיי. מה? גן שעשועים. מה זה זה? איפה ארגז החול? ארגז החול. איפה המגלשה? נכון מאוד. אוקיי. איפה הנדנדה? לא הבנתי למה זה קפץ לפה, אבל כנראה זה אולי זה היה כמו סתם לשחק בינתיים. נדנדה. עשיתם את זה! אוקיי. מי נמצא בתוך הביצה? אחת, שתיים. מה? למה אתם לא נספור? שלוש, שמו, כמובן, ארבע. זה לא בשביל רוב הצופים פה, אבל אם יש לכם הכי קטנים, אז... אפרוח! מאוד נחמד. רגע, לא משחקים! זה ירוג אותי. אוקיי, יש לכם פלונים, שטויות כאלה. כנראה זה כמו זמן של טעינה אולי, של המילים שהבחורה מדברת, שלא יהיה לכם משעמם. אוקיי. זהו. אוקיי, ואז זה מקפיץ חזרה. בגדים! איפה המעיל? נכון. יש להם גם קטגוריות, אז ככה זה נראה. אז כל פעם איזו סיטואציה שונה, או מיקום שונה, ויש לכם כל מיני מקומות כאלה. אפשר להקליק על הציפורים. בכל מקרה, זו אפליקציה מאוד נחמדה לילדים, ככה, ללמידה ודברים כאלה. יש לו לבחור הזה עוד אפליקציה שכרגע ברח לי השם שלה, אבל אולי אני אעשה עליה גם, לא בטוח, אני צריך לראות מהי, אבל בקרון זה האפליקציה שלו. אם אתם רוצים לבדוק את האפליקציה השנייה שלו, אתם מוזמנים גם לבדוק אותה, קוראים לו ערן לזר, כמו שאמרתי. ובואו נכנס גם לאפליקציה השנייה ככה שיהיה על הדרך, נראה מהי. אוקיי, גם בעברית, אז למה שתיים? אפשר לשנות פה שפות, רוסית, אנגלית. אוקיי, נחמד. טוב, אז יש גם כמה שפות למי שרוצה, לכל מיני הורים וכולי, אם בא לכם ללמד את הילדים אולי כמה שפות. אבל שוב, נכון, זה לא לכל הקהל פה, אבל לאחים שלכם ואחיות שלכם אתם מוזמנים לבדוק את זה. זה כן טיפה שונה מהדברים הרגילים שאני מביא לכם,
אבל כמו שאמרתי, אני הולך לבדוק כל אפליקציה שתיתנו, לא כל, רוב האפליקציה שתשלחו אליי, אני אבדוק לכם אותם ואני אציג אותם, ככה שאני אתן פה במה לכולם, גם אם האפליקציה לא קשורה למשחקים או לא יודע למה, אני אבדוק אותה כדי שהאפליקציה שלכם, סליחה, גם תצליח, ולכו תדעו, אולי אנשים ירצו להוריד אותה ותתחיל ככה בוסט של הורדות בעקבות סרטון כזה וכל מיני פרסומים אחרים. אז אני מקווה שנהנתם מהעקר המיוחד הזה, שהאחים שלכם גם ייהנו ממנו, ולכו תעשו לנו סאבסקרייב, תעשו לנו לייק. יש עכשיו הגרלה נוספת באתר בנוסף ל-GTA, יש גם הגרלה על Max Payne 3, אתם מוזמנים להצטרף אליה כי היא נגמרת בסוף החודש, אז רוצו רוצו לכם, וזהו, אז מקווה שעוד פעם נהנתם, עד כאן היה כפיר מצוות PC Galaxy, שיהיה לכם סוף שבוע נפלא, יאללה ביי.